בשביל לעבוד בצעד ירוק זו ההזדמנות וגם הזכות לחבר אנשים לטבע. לעבוד בצעד ירוק זו זכות גדולה בשבילי. אני מרגישה שהצוות פשוט פועל מהלב. מה שמרגש אותי בעבודה הזאת זה שבתום השיעור או בתום הפעילות ניגשים אליי תלמידים והם אומרים לי שהם מאוד נהנו ושזה היה השיעור הכי כיף שהיה להם אי פעם. זה לראות את הסקרנות בעיניים של הילדים, את השמחה. התחושה שאני עושה משהו משמעותי באמת עבור הסביבה, גם עבור האנשים וגם עבור הטבע, זה מה שנותן לי את הכוח לצאת שוב ושוב לעבודה. אני מאפשר לילדים להיפתח לעולם הזה שפעם הוא היה פתוח לכולם, והיום הוא הלך ונסגר. איזה שינוי? נראה לי שלהעביר דברים, להפיץ ידע וערכים וכל מיני דברים שאני מאמין בהם שהם, אני רואה שזה נוגע ועובר לילדים הלאה, זה לעשות שינוי. הם הופכים להיות שגרירים, הם הופכים לאלו שינחילו את זה לדור העתיד. אני חושב שחינוך סביבתי זה בסוף זה העתיד של כולנו, ואנחנו צריכים לעשות עשייה חינוכית כדי להשפיע על העתיד שלנו, שיהיה פה טוב יותר, לחנך אותם על שמירת טבע, על הים, על כל מיני מושגים שהם לא יפגשו כנראה אם אנחנו לא נביא את זה אליהם. לגרום להם לרצות להיות חלק ממשהו גדול יותר מהם, אני חושב שזה העשייה האמיתית. זה לא עבודה בשבילי, זאת אהבה.